¿Cómo estás? ¿Sabes que te amo mucho? Mucho, querido. Te amo, amor. Vamos a casar. לא נכון. Pelota. Mi חמוד שלי. מי חמוד שלי מה? מי? אתה. אתה טוב. מה זה, רוצה להיות יותר יפה? מה אתה רוצה? כן? אתה רוצה להיות יותר יפה? מה? תגידי לי כן או לא. נו נניח שכן. קודם כל תמיד שיבה. איכס. שטפי את הפה. דבר שני, איזה רגע גדול. איזה יפה. רגע. מתי, אתה יכול להתחתן. רגע. השייח יאסין. השייח יאסין לי באופן, איך זה היה? רגע. שייח יאסין ושייח יאסין יפרם. רגע. עומד לו. תסדרי את הפוני שלך. כן, הפוניטה שלי. לאן זה הולך? כן. איזה יופי, קיבלת מראה. אפשר בבקשה זום? רגע. זום. תן לה זום. עוד זום. זהו. כפרה עליך. תוריד את זה. רגע. ווילי, אני רואה את העין שלי. בואו נראה רגע, משהו בין השיניים. קר זום על זה.